בגדול, הבעיה העיקרית בצום זה שאין לנו מאגרי חלבון, סבבה? אין מאגרי חלבון. אני רוצה לאכול חלבון מקסימום שאני יכול, סבבה? כי גם ככה יהיה לי גירעון מטורף בצום עצמו. אם אני לא מעמיס יותר מדי לפני ואחרי, אז אני אהיה בגירעון. מבחינת גירעון אין לכם מה לדאוג, סבבה? אתם תהיו בגירעון. שוב, אם אני לא מעמיס לפני, יש אנשים שדופקים ארוחה אחרי הצום של 3,000 קלוריות, אז 3,000 קלוריות בעצם כן, כנראה לא תהיו בגירעון. אני רוצה לאכול ארוחה עם הרבה חלבון, אני אעדיף ביצים, כי לוקח להם, לחלבון שלהם יותר זמן להתפרק. זה לא כזה משנה, גם אם אני אקח איזה משייק או ממשהו אחר, קודם כל זה הכמות חלבון, זה בהתאם למשקל שלכם, מן הסתם. אם אני בן אדם מאוד מאוד גדול, אז אני אוכל יותר, אם אני בן אדם קטן, אני אוכל פחות. בוא נגיד כמה שאתם אוכלים בדרך כלל בארוחה, לצורך העניין, תאכלו, בוא נגיד, כמות יומית כזה, אולי 80%. מבחינת חלבון. ושיוצא הצום, ישר לשתות איזה שייק חלבון מגדינה. מי שאין לו שייק חלבון, אז תאכול איזה טונה במים, חלבון שנכנס יחסית זריז, וזה הדבר הראשון שאנחנו נרצה לעשות. כמובן, אחרי שקצת הרגעתם את עצמכם, שלא יהיה לכם איזה טראומה בקיבה ותדפקו איזה קי. אבל ישר אחרי שיוצא הצום, לאכול חלבון. מבחינת פחמימות מלאות, יעשה לכם יותר טוב, יגרום לכם יותר תחושת צובה. אני פחות מדבר על הרגשה בצום, כי גם ככה אין לנו הרגשה חרא, זה צום, זה לא כיף. תנוחו פשוט, תשנו כמה שאתם יכולים, וזהו. ולשתות הרבה מים בכל היום לפני, אפילו יומיים לפני, אם אתם לא עושים את זה בכל מקרה, אני עושה את זה בכל מקרה, אבל אם אתם לא עושים את זה בכל מקרה, לשתות מים, עדיף מים מינרלים, בשעה כזה, איזה 2 כוסות, תלוי אם אתם במקום חם, אבל מן הסתם הרבה יותר. אני מדבר על ברגיל, לא ניטרלי, אתם בבית ואין יותר מדי הוצאת אנרגיה וכאלה, להרבות את עצמכם במספיק מים. אז אני אסכם את זה, בסופו של דבר, אני לא רוצה להיות במצב של התאוששות בזמן הצום, כי אני לא יכול להתאושש, וסתם אני לוקח את עצמי אחורה. ודבר שני, אני רוצה לעשות, שיהיה לי כמה שפחות זמן בתוך הצום, שהגוף שלי בחוסר משאבים, סבבה? שיהיה לו חלבון כמה שיותר בכניסת הצום ובסוף הצום. מים כמובן, וזהו, ולנוח, ואחרי זה פשוט להתאמן רגיל ולעבור את זה כמו שצריך. וזהו, שיהיה לנו צום מועיל. תשתפו את הסרטון למי שצריך לדעת מה לעשות בצום, ואם יש לכם שאלות, תשאלו אותי. צום מועיל, שנדע בשורות טובות ושלום עולמי בעזרת השם.